מסיבת טבע. כתבה ריקי זקן. מסיבה לא רגילה. מסיבה מארץ המסיבות. מסיבה שכזאת. מסיבת ריקודים. אליה מגיעים אורחים מיוחדים. כולם נכנסים בדילוגים. מדלג לו הפיל ליד בת יענה. זנב אל זנב רוקדים צב ויונה. הקוף עם משקפיים גדולים קופץ ושר שירים, ואחריו כולם עושים. קופצים קופצים, רוקדים רוקדים, במסיבה הזו לא מתעייפים. מסיבה לא רגילה, מארץ המסיבות, מסיבה שכזאת. היפופוטם וקרנף באו לראות. לרקוד עם חסידות. מתחת לאדמה ומן השמיים הגיעו כולם. כל האורחים מיוחדים במינם. סוס צוהל ודוב משתעל רוקדים עם יעל. והקוף עם משקפיים גדולים קופץ ושר שירים, ואחריו כולם עושים. קופצים קופצים, רוקדים רוקדים. מסיבה לא רגילה, מארץ המסיבות, מסיבה שכזאת.